ואני מתחרט שפספסתי את הדרך לליבו. אני לא יודע למה אהב לאכול מעל כיור בלי צלחת, פרוסה פשוטה, לחם שחור, גבינה מלוכה. למה הוא היה יושב מצונף כמו המבט שלו בתוך הספר, כמו ספר פרוס? ואני זוכר שכל מי שהיה נכנס אליו הביתה היה נדבק בכינוי המצחיק שהיה מכנה אותו. אני בטוח שהוא היה פעם אדם חופשי, למרות שעבד בחנות בגדים כל ימי חייו. ואם לומר את האמת, אין לי דרך לדעת או לבדוק או לדבר איתו, כי הוא לא היה יותר מאושר ממני, אבל הספיק לקרוא שיר אחד שלי ולחזור אל הבית שמח. ואולי בהשראתי הוא החל לכתוב כיצד עלה סופו ממשד לישראל ברכוש גדול. וכוס אמו, וכוס אמו, וכוס אמו, למה לא שמרתי את הדף הזה? ומה נותר ממני? חרטה עמוקה. ומה נותר ממני? חרטה עמוקה. ומה נותר ממנו? שיר לא גמור, שיר לא גמור. והימים הולכים ומתמעטים, והזיכרונות מתגלים במערומיהם. והימים מתמעטים, והזיכרונות מתגלים במערומיהם. גלעד רוט. אז כל רעיון או אזכור התמלאנו בחשיבות עצמית. התמלאנו בחשיבות עצמית. התמלאנו בחשיבות עצמית. התמלאנו בחשיבות עצמית. ולא ידענו שיום אחד אנחנו נתעבר ונתפרד ונתפזר ונחשב חישובים. כמה זה עלה לנו לשורר? כמה זה עלה לנו לשורר? כמה זה עלה לנו לשורר? כמה זה עלה לכם לשורר? כמה זה עלה לכם לשורר? ולא הבנו שיום אחד אנחנו נתגרש ונתפזר ונעבור הסבות מקצועיות ונתייאש ונהגר החוצה מייבשת השירה ולא נהיה זכאים לקבל הלוואות מילה בבנק האותיות. והכי פחדנו לגלות שנשכח לגמרי שיגיעו דורות חדשים שלא ידעו ויכירו את החשיבות העצמית שלנו. ובכל זאת, ברגע נדיר, חוזרת חוקרת מפריז אל אחד מכתבי העת שערכנו בספרייה של האוניברסיטה. אוקיי, בוא נעשה את זה מההתחלה עוד פעם. שנייה, תסלחו לנו, עבדנו על זה. לא, אל תסלחו לנו, תקבלו את זה עוד פעם. אוקיי, עוד פעם, חיות כפיים, גלעד רוט. עושים את זה הפעם, גלעד. סימנו את הפסיקים לעזאזל. אוקיי. ובכל זאת, ברגע נדיר, חוזרת חוקרת מפריז, אל אחד מכתבי העת, שערכנו בספרייה של האוניברסיטה, פותחת, מעללת, מנקה את האבק. ובודקת באינטרנט מתי מת המשורר שכתב את השיר הזה. תודה רבה.